חזרה אליו, מנסה שם לעבור את הוקר, מצליח להעביר את זה לרגלנד, זהו מנקו, שלוש שניות נותרו, והכדור של מנקו הולך פנימה. מנקו מקבל את זה עם שון דוסון, לוקח עליו את הזריקה לשלוש, רפי מנקו, כמו במשחק הקודם, עם פתיחה טובה. מיד יש חילוף על בב שעובר בצד לצד. חודר פנימה על קייזר, משיג נקודות וגם עבירה. עד כדי כך ההגנה של חולון עסוקה בקריס בב. לא מסגב, ניני מנסה מרחוק, וגיא פיני נולד למשחקים כאלו. מהרגע שאונואקו יצא, הרצליה משחקת 5-out, חמישה עם הפנים לסל. לא בחמישייה וגם בזה, ארון איבד קצת את אבנגלית, והוא לא נכנס טוב למשחק. עכשיו יורד וגם נותן שם ביתה לכיסא. אונואקו יוצא. שוב רגלנד מול אונואקו. לוקח אותו ושם עליו את השטן. הרצליה יכולה להשוות, אולי אפילו להיות ביתרון ראשון הערב. דוסון מוריד את זה לקאפ, שוויון גבירותיי ורבותיי, 35. עכשיו רגלנד יעשה מסודר, יש לו שעון חדש. מול קרביץ. ג'ונסון לשלוש, וזה נכנס. מכניס אותו לג'ונסון, אי הבנה בהגנה של הרצליה. פסק זמן, אורן אהרוני. שמענו את נועה פופלינגר מדווחת קודם מהספסל של חולון, שרגלנד אומר, תסתכלו עליי, אני כבר אראה לכם מה לעשות, ולזה בדיוק הוא התכוון. זה לא תרגיל מתוכנן, זה מהלך של קריאה בעיניים בין שני שחקנים סופר אינטליגנטים. אתה תחתוך, אני כבר אמצא אותך, ג'ו רגלנד. הוא רוצה לקבל את אונואקו בחילוף, ומשם הוא כבר ינהל. רגלנד לעוד שלושה, גם זה נכנס. חולון מתפוצצת רגע לפני ההפסקה. שאונואקו מחכה לרגלנד מאחורה ולא מנסה להתמודד איתו בחוץ. הוקר עם הזריקה קצר. כדור חוזר, קאפ בין שלושה צהובים, משיג את הנקודות וגם עבירה. מול קריס בב. מעביר את זה לדלטון, שלושה, נכנסת! עכשיו להמשיך ולבחור את השחקן המתקדם במשחק. רגלנד. נכנס שם לדוסון, עובר אותו ועוד טיים. ההגנה של הרצליה קטסטרופה. יש עוד הרבה זמן, אל תאבדו את הקצב. למרות שנותרו, אגב, עוד 6 דקות לשחק, מתחילים החיוכים ככה על הספסל. הכיפים יש כאן. הרצליה נראה קפואה. הרצליה, עופר רימה ידיים. אורן אהרוני וגודס בלחיצות ידיים ובחיבוקים. זה הולך ומתקרב. זה הולך ומתקרב. זה הולך ומתקרב. גבירותיי ורבותיי, ישראל נצבעת בסגול. הפועל חולון, אלופת המדינה, חולון אלופה בפעם השנייה בתולדותיה.